יש לי שאלה בשבילכם. באיזה טמפרטורה מים מתאדים והופכים לגז? אני מניח שאצל רובכם או לזיכרון משיעורי מדעים שהתשובה היא 100 מעלות, נכון? לא נכון. הרי אם זה היה נכון, אז כביסה בחיים לא הייתה מתייבשת על החבל, ורצפה הייתה נשארת רטובה לנצח לאחר ספונג'ה. מים מתאדים בכל טמפרטורה, גם ב-100 מעלות, אבל גם ב-90 מעלות, וגם ב-50 מעלות, גם ב-20 מעלות, ואפילו ב-10 מעלות. אז למה מדברים על 100 מעלות? כי ב-100 מעלות המים רותחים. אז מה זה בדיוק רתיחה? ומה ההבדל בין רתיחה להתאדות? נתחיל בהתאדות. כל חומר בעולם בנוי מחלקיקים קטנטנים, ומים בנויים ממולקולות מים. המולקולות האלה כל הזמן בתנועה, אבל לא חופשית לגמרי, כי יש כוחות משיכה בין המולקולות. לפעמים מולקולת מים מהירה מצליחה להתגבר על הכוחות האלה ולקפץ מבין חברותיה אל עבר האוויר. עכשיו, היא יכולה ליפול חזרה אל המים, והיא יכולה גם להמשיך הלאה באוויר. וזו בעצם התאדות. ולכן, התאדות מתרחשת מפני השטח של המים. אם נזרים אוויר מעל פני המים, האוויר יפגע במולקולות המים שבפני השטח, וזה גם יעזור להם לעבור אליו, וגם ימנע ממולקולות שמקפצות לאוויר ליפול חזרה למים, וככה נוכל להגביר את קצב ההתאדות. הנה ניסוי פשוט שמדגים את זה. נרטיב רצפה, בסמרטוט רטוב, נפעיל מאוורר, ונחכה ונראה מה יקרה. רואים מאוד יפה שהרצפה שליד המאוורר מתייבשת הרבה יותר מהר. כל אחד שתלה כביסה לייבוש יודע שכאשר יש רוח, הכביסה מתייבשת מהר יותר. ומה קורה כשאני מתחיל לחמם מים? בעקבות החימום, מולקולות המים מתחילות לנוע יותר ויותר מהר, עד שמגיע שלב שבו הן כבר מצליחות להתגבר על כל כוחות המשיכה שמדביקים אותם יחד ולהפוך לגז בכל נפח המים. הבלו בלו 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 הזה, שזה בעצם ביעבוע של אדי מים, זה מראה לי שבעצם רתיחה זה התאדות שלא מתרחשת רק מפני השטח, אלא מכל נפח המים. זאת רתיחה. כלומר, התאדות מתרחשת כל הזמן, בכל טמפרטורה, בפני השטח של המים, ורתיחה זאת התאדות שמתרחשת בכל נפח המים. והרתיחה היא זאת שמתרחשת ב-100 מעלות, נכון? לא נכון! אבל את זה נראה כבר בסרט הבא, שבו גם אתם תוכלו להשתתף. ועד אז, ביי!